Shabbat Shalom. There's a beautiful teaching that that in the brachot it says that we direct our heart towards the Holy of Holies in prayer. And a Hasidic master says that that direction towards the Holy of Holies is to remind us that our body and our person is like a mirror to the Beit HaMikdash, that our structure as human beings, the external and the internal, are a mirror to the cosmic Beit HaMikdash, which means that destruction happens to us, brokenness and separation and exile are all very human qualities, and that prayer is supposed to remind us how to rebuild also. It's one of the mechanisms to redirect and find our places of how to create alignment to mirror a structure and become the Mikdash Ma'at, that holy small sanctuary. So I invite us, particularly on this Shabbat of Shabbat Chazon, amidst all the brokenness outside, and I'm sure many of us have brokenness on the inside, to invite prayer in as a way of rebuild and search for alignment. Page 99.
אסורים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, זוקף כפופים, ברוך אתה אדוני מלך העולם, ברוך הארץ על המים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המלכים מצד לגבר, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה לי כל צורכי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עוזי ישראל בגבורה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, עוזי ישראל בתפארה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, הנותן ליד כל, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, המאמין שתרגילנו בתורתך לדבק וננו היום ובכל יום לכנו לחסד ורחמים ונקבל כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני ומלך חסדים טובים אל עמו ישראל אמן. פסוקי דזמרה, page 122. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא ברוך עושה בראשית ברוך עוזר וקיים ברוך מרחם על הבריות ברוך משלם שכר טוב עליו וקיים לנצח ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האל האב ברוך לנו ובשירי דוד עבדך יחיד חי עולמים מלך משובח ופרדה עד שמו גדול ברוך אתה אדוני מלך מעולם התשבחות. May be seated, page 132. הודו לאדוני כי טוב הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חסדו מעשה נפלאות וגדולות לבדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו מעושה אורים גדולים את השמש לממשלת היום כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה לעולם חסדו למכה מצרים בבחוריהם לעולם חסדו ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו וניר פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו מוליך עמו במדבר כי לעולם למכה מלכים גדולים ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו
לעולם חסדו לעולם חסדו שבשפלנו זכר לנו לעולם חסדו ויפרקנו מצרנו לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו הודו אל השמיים כי לעולם חסדו Shabbat, page 134. Mizmor Shir Yom HaShabbat, Tov Leodot L'Adonai, L'Samer L'Shimcha, Le'olam Alei Asor, Alei Nadel, Alei Nayin Mechinot. Hallelujah. Hallelujah. צורי ולא עוולתה Adonai נכון כי שכה מעזל עמותה נסונה עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאו הקודש אדוני לאורך ימים. Ashrei, page 136. אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסלה אשרי עם שככה לו אשרי עם שלא נאי אלוהיו תהילה לדוד רוממך
לך אלוהי המלך וברכה שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך וללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר. גדול שבח מעשיך גבורותיך יגידו. הדר כבוד הודיך ודברי נפלאותיך עשיך. וזרועותיך יאמרו ולך ספרנה. זכר וטובך יביאו וצדקתך ירננו. חנו רחום אדוני דרך אפיים טוב חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכו. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. לעוני על ידי אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל אופים וזוקף לכל כופים. לכל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר קרובו ואמר. רצון יראיו יעשה ואת שבעתם ישמע ויושיע. שומע אדוני את כל העם ואת כל הרשעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. Hallelujah. Spend a couple of moments in quiet, silent meditation before finding the inner hallelujah as we turn to page 141. בצלצל שמיים, הללו בצלצלי תרועה, הללו
נשמה. הללויה, בצלצלי תורה, כל הנשמה. נשמת כל חי, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך, אדוני נשמת כל חי, תברך את שמך, אדוני אלוהינו. ולשבחך ולפארך ולבשם קודשך לדברי ברכי נפשי את אדוני וכל קרבה
147. בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן על נוערו וקדוש שמו וכתוב רננו צדיקות באדוני לישרות נאווה תהילה בפי שרים תתעלה דברי צדיקות תתברך ובלשון חסידים תתרומם ובקרב קדושים תדוקתה ובמה קהלות לבבות עמך בית ישראל ברינה יתפאר שמך שכן כל אדם כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם נדל לברך להלל ולקלס הכל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך ישתבח שמך לעד מלכנו המלך הגדול כי לך ברכות והודאות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל המלך גדול בתשבחות אל הודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמר המלך אל חיי עולמים אמן יתגדל ויקדש שמי רבה בעלמא דברך ירותי וימליך מלכותי וחייכון וימלכון ובחיי דרכו בית ישראל בגלה בזמן קריב אמרו אמן יש ברבו ברוך לעולם ולעמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושילותה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור וחושך עושה שלום ובורא את הכל. Page 150. הכל יודוך וכל ישמחוך האל הבוטח בכל יום דלתות שערי מזרח ובוקע חלון הרע כי להוציא חמה ממקומה ובצובו מחדש בכל יום אין כרך ואין זולתך אפס בלתך ומדומה לך אין כרך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי עולם הבא אפס בלתך גואלנו לימות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. אלדון 151. אדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה גונדו וצורפו מעלה עולם גלתות ונעשו בפי אותו המתגאה על חיות הקודש
ונדר בכבוד על המרכבה, על המרכבה. זכות ונשום לפני חיסון, חסד ורחמים לבית אלוהים. טובים באורו שברא אלוהינו, יצרם בדעת ובינה ובשכל. כוח וגבורה נתן בהם, בריאה משלים בגט טועים אלוהים זיו ומפיקים נוגה, נאה זיוון בכל העולם, בכל העולם. שמחים בצאתם וששים בבואם, הושים מאלוהים רצון עולם. אוי פאר וכבוד נותנים לשמו, צורה ורינה לזכר מלכותו. קרא לשמש ויסרק אור, רע והתקיף צורת הלילה. שבח נותנים לו כל צבא מרום, שבח נותנים לו כל צבא מרום, כל צבא מרום. תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים, וחיות הכובד, גברת אדרה ויום מנוחה, אור עלינו שבת זה שבע וליום שמי. יום השבת טוב להודות אדוני. שיהיה השם ומסייתך במורה יורש עשית גרבו הסלע. Page 153, תפארך שרנו תתברך מלכנו, צורי מלכנו ישתבח וגואלנו שמך בורא לנו. קדושים, ישתבח שמך לעד מלכנו. כולם האורים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם עושים למען רצון קונם, וכולם פותחים את פיהם קדושה וטהרה, בשירה וזמרה, ומברכים משבחים דברים ומרצים ומקדישים וממליכים. את שם האל המלך הגדול הגיברורה קדוש הוא וכולם מגנו מלכות שמיים זה לזה ונודעים ברשות זה לזה ליקדיש ליוצרם בנחת הרוח בשפה ברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, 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 אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו. והאופנים וחיות הקודש, ורעש גדול מתנשאים למצרפים,
לעומתם משבחים ואומרים ברוך אדוני ממקומו ברוך כבוד אדוני ממקומו תתנו למלך החי וקיים זמרות כי הוא לבדו פועל המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כמו לעושה הרים גדולים גלעלם חסדו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו ערה לרוע ברוך אתה אדוני יוצר המאורות page 154 ותורתך ודבק ליבנו במצוותיך ויחד לבבנו לאהבה וליראה את שמך ולא נבוש לעולם כי בשם קודשך הגדול והנורא בטחנו ראינה ונשמחה ישועתך אבינו לשלום מעבר כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך הגדול שא באמת להודות לך ולכתך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה אדוני
החון ומלכותו ואמונתו לעד קיים. חיימים ונאמנים אמת שטעו אדוני אלוהינו ולא אבותינו ממותינו מלכנו מלך אבותינו ממותינו גואלנו גואל אבותינו ממותינו יצחנו צור ישועתנו פדנו מצילנו למען שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ממותינו תאמרו למגן משיב כל אחרון מוולדיך אילנו מלך גואל מושיע ישראל גאלתנו וטבעת פדיתנו ים סוף בקעת מזידים טבעת וסוף מים שרים אחד מהם לא נצר זאת שבחו רם וניסה גדול ונורא, משפיל גאים ומגביר שפרים, מוציא אסירים ופודה ענבים, ועוזר דרים, ועונה לעמו, ואת שבעם אליו, תהילות לעליון, ברוך הוא ומבורך, משה ומרים ולישראל, לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך בנים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות, אוסף ערך, שירה חדשה, שיבחו גאולים לשמך, על שפת הים יחד כולם, הודו והמליכו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. Zor Yisrael, u'ma'avirat Yisrael, uvtechiru mecha Yehuda veYisrael, go'aleinu Adonai tzvaot shemo, Kedosh Yisrael, Baruch atah Adonai, God Yisrael. 159. ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד מושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור עולם אדוני מחיים מתים אתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיים מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומטיל אסורים ומקיים אמונתו בשני עפר מי כמוך אבל גברות וגדום מלך מלך במית ומחיים מצמיח ישוע ונאמן עד לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום כך כתוב
קדוש, קדוש, אדוני צבאות מלוך כל הארץ, כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק, משמיעים קול. מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יוננו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. במקומך מלכינו תופיע ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב ימינו לעולם העת תשכון. תתקדש ותתקדש בתוך ירושלים, עירך לדור ודור ולנצח נצחים. ואלינו תראה מלכותך אמון בשירי עוזך על ידי דוד משיח צדקך ימלוך אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיע לך לנצח נצחים, קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם לעד. כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
תשכח ימיני אם אשכחך ירושלים אוי תשכח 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 ימיני אם לא Please turn to page 167 for Kaddish Shalem. התגדל ויקרא שמי רבה, יעמד יברח ירצה וימליך מלכותה, בחייכון יומכון חי לכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם עולם לעלמיה, יתברך משתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה, אמן כל ברכתה ושלתה ושבחתה ונחמתה, דוד יאמר מה ממרו. אמן תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם הבוהון לי וישמע ואמרו אמן. יהיש נאמרו בין שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. Shabbos. Seder Matzah Torah, page 168. כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני יברך את עמו בשלום. הרחמים את היבה ברצונך בציון. תבנה כמו ירושלים וכל לבב בטחנו מלך אל רם ונישא אדון עולמים. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה מציון תצא תורה ובדבר אדוני בירושלים ברוך שנתן ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. Anna
קודשא בריחו שבריחו גדול אדוננו, קדוש שמו. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. גדול אדוני איתי, שמו יחדיו, לך אדוני הגדולה והגדולה והתפארת והנצח והאור, כי כל בשמיים ובארץ, כי כל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה נעשה לכל לראש. ושירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, ומה נבחרה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה זכה וברה, זכה וברה. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדושו, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Seated. Tobias will offer his Dvar Torah in Yiddish. Tobias is in a Yiddish intensive, so we're hoping for a Yiddish Dvar Torah. In part, in part. So in Yiddish, a shtot is a city, but a shtetl is a village, and a shtetla is a little beloved village. A lamp is a lamp, a lempel is a little lamp, but a lempela is a beloved little lamp. And likewise, Avram is our patriarch Abraham,
But Avramel might be a young man who lives next door, and Avremele is your beloved little brother. As Felicia mentioned, I'm studying at YIVO's Yiddish Zoomer program, their summer program this summer. And among the many joys of doing so is exploring the Yiddish roots of my own family. Among them were singers and poets, farmers and peddlers, secularists and Bundists, and I'm also told somewhere way back on the family tree, on some branch, there sits a rabbi as well. But at the moment, I've been drawn into the poetry of my great aunt, Mindy Rinkovich. Born in the late 20s, she's a native New Yorker, but also a native Yiddishist who lives to this day in the city. And Mindy mourns the loss of an old way of life in a dual language poem that explores this opening linguistics lesson in diminutives. The poem is entitled Zalman und Chani haben Chasana. Zalman and Chani get married. Abridged, the poem reads, Zalman and Chani under the chuppah, on a freezing wet, goes right through you to the bone January night, entirely worthy of a Polish winter. But it isn't. It's Brooklyn, USA. Just as surely as she's not Chanala, but Chani. Just as surely as I'm not Mindala, but Mindy. Funny that Yiddish, somehow inexplicably around, hanging in there, subsisting on love and memories, should linger, but tend to lose its great diminutives, a major charm, surrendering its ele to e. Now all those Srolis, Hindis, Moishis, Tzipis, with that English language diminutive, that replacement, my private metaphor for the irreplaceable, for that which is gone forever. I mourn the diminishing diminutives. I mourn the miniature details, gone forever from town and country. Of course, the mourning in this poem, partially a product of simply American assimilation, was primarily caused by the Holocaust. The destruction of shtetls and yeshivas, synagogues and Yiddish theaters, and millions of Yiddish neshamas, Jewish souls. But in this poem, Mindy instructs us to mourn the miniature, for destruction tears down the little ways of life along with the great. So we mourn the loss of Yiddish language idiosyncrasies that were simply mother tongue, Mama Lushan, to many of our ancestors. We also mourn the countless smaller losses, a shaded corner in the Jewish quarter where lovers once courted, a local tradition that never quite made it into the prayer book or the halakha, and a young girl's journal that, unlike Anne Frank's, never managed to make it out of her attic. In Yiddish, the name for the Holocaust is Churban Europa. Churban, or said with our modern Hebrew pronunciation, Churban, is the same word that we use for the temple's destruction, commemorated this evening. Churban Beis Hamikdash, Churban Beit Hamikdash, the destruction of the Jerusalem temple. We tumble soon into Tisha B'Av, stumble through sadness, fight through our fast as we dwell in discomfort. And yet with thousands of years between us and them, between us and then, mourning for an ancient reality can be difficult to achieve, even within the ritual framework that's provided on the calendar. 3 weeks leading towards Tisha B'Av, 9 days since the Hebrew month of Av began, and even this Shabbat, known as Shabbat Chazon, Shabbat of Prophecy, for our reading of Isaiah's doomful words. Nevertheless, still mourning the destruction or even praying for its rebuilding is not an easy task. It might be hard to relate to sacrificial proceedings, priestly hierarchies that conducted the rituals, and the obviously pre-modern sensibilities of Israelite society. But I suggest that we can take a page out of Mindy's book, or better said, a line from her poem, and perhaps we can mourn the miniature. Mourn the littler losses from the Churban of our spiritual ancestors' Israelite world.
On a festival day, the ancient Israelite would have been jubilant for the rare occasion to eat just a bite of meat from the korban sacrifice, to hear the primitive twang of a single Levite's harp, and to listen to a poetic prophet try out his newest words to God. We can imagine an Israelite family leaving their humble home in the hills and walking step after weary step to get to Jerusalem. Along the way, a mother surely offered her child what were then commonplace Hebrew terms of endearment, tiny, tender details, of which too few have been preserved in our Torah and Scripture. When we do open our Torah in a moment, we will begin the fifth and final book, Devarim, Deuteronomy, and hear less about the struggle in miniature of a family, but more so the strivings of a nation that's not yet fully established, still on the other side of the Jordan and about to lose its leader, Moshe. As Moses recounts the 40-year journey to the assembled people, he states, V'nisa mechorev, we set out from Chorev, from Sinai, V'nelech et kol hamidbar hagadol v'hanorah, and traveled the great and awesome wilderness. I was struck by this language, hagadol v'hanorah, which we are accustomed to hearing about God in our own prayers. But instead it is applied here to the great and daunting wilderness, which stands between slavery and sovereignty, between a society destroyed and one rebuilt, between the lost generations of yore and the coming generations that will build anew. Of course, a great and terrible desert, in our mythic past or in our troubled present, cannot be crossed in just a single mighty leap, but rather with thousands and thousands and thousands of sandy, blistered, tired steps, of parents that struggle to guide their children through the wilderness that surrounds us. And when the Israelites finally do make it into the promised land, they won't build up their kingdom, their temple, their culture in a flashy moment with a slogan or a gaudy gesture. Likewise, we today will not build virtuous nations through cheap trickery on the international stage, as we saw in Helsinki, or the chilling declaration of Jewish superiority that we saw this week in the Israeli parliament. We've always known that it's much easier to destroy than to build. And if we're going to build a better future, a better country or culture, synagogue, or even a better self, we can only do so through the elevation of countless miniature details. A million little deeds, steps taken, and mitzvot enacted, caring acts and truthful words that we can harness together towards our mythic ideals and our finest ideas. As I mentioned earlier, this Shabbat gets its appellation, Shabbat Hazzan, Shabbat of prophecy, from the Haftarah. Isaiah warned us about all the corruptions that are happening on the margins of society and how those lead to an ever greater destruction. It's a very bleak passage, but Isaiah does provide a moment of hope towards the chapter's end. Ve'ashiva shoftayich kavarishona ve'yotzayich kavat chila. God will return righteous judges and wise counselors to leadership, as it used to be. Achreichen yikarelach ir hatzedek, kirya ne'amana. And after that, Zion will be called City of Righteousness, Faithful City. To his words, I would add that our cities and nations will only become ones of righteousness and faithfulness when we, each of us, have taken all the incremental steps to build anew. When even the very way that we address each other shows the care and compassion of Yiddish's darling diminutive, of Remele, Mindele, Chanele. Good Shabbos. Shoko. The reading is found on page 990.
Vayazor vayagen vayashil lechol lechosim ba'aron omar amen. Ha'kol havu v'aleinu chavod laTorah. Yamon. Israel Abraham ben Refuah Chaim ve Ron Yom Hashem Aliyah Rishona Baruch Shenatan Torah Liyomo Yisrael B'Kedushato V'atem Barikim Adonai Elohechem Chaim Kolchem Hayom. Baruch et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayomer Adonai elai lemor rav lachem sov et hahar hazeh knu lachem tzafona ואת העם צו לאמור אתם עוברים בגבול אחיכם בני עשיו היושבים בשעיר ויראו מכם ונשמעתם מאוד אל תתגרו בם כי לא אתן לכם מארצם עד מדרך כף רגל כירושה לעשיו נתתי את הר שעיר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Tamond. Shoshana bat Yehudit לעלייה ויאיש לעלייה שנייה. ברוך אתה אדוני, ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אוכל תשברו מאיתם, בכסף אכלתם, וגם מים תכרו מאיתם, בכסף ושתיתם, כי אדוני אלוהיך ברכך בכל מעשה ידיך, ידעה לכתך את המדבר הגדול הזה, זה 40 שנה. אדוני אלוהיך עמך, לא חסרת דבר. ונעבור מאת אחינו בני עשיו, היושבים בשעיר, מדרך הערבה, מאילת ומעציון גבר, בנפן ונעבור דרך מדבר מואב. ויאמר אדוני אלי, אל תצר את מואב, ואל תתגר בם מלחמה, כי לא אתן לך מארצו ירושה, כי לבני לוט נתתי את הר ירושה. האימים לפנים ישבו בה, עם גדול ורב, ברם קנקים, רפאים, יחשבו אף הם קנקים, והמואבים יקראו להם אימים. ובשעיר ישבו החורים לפנים, ובני עשיו ירשום, וישמידו מפניהם, וישבו תחתם, כאשר עשה ישראל לארץ ירושתו, אשר נתן אדוני
לעד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Yamdu haolim la aliyah shlishit. For those marking a yard side, you're invited for the third aliyah. As people are coming up, just to say Sharon has been reading in morning minyan, but she's never read in the main sanctuary. Last year it was in the gym, but now in the main sanctuary, first time. Shechian. ברוך אדוני ברח לעולם ועד. Baruch Adonai Hamborach Lelam Vahed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bacha Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. אמן. עתה קומו ועברו לכם את נחל זרד, ונעבור את נחל זרד, והימים אשר הלכנו מקדש ברנע עד אשר עברנו את נחל זרד 38 שנה, עד תום כל הדור. אנשי המלחמה מקרב המחנה, כאשר נשבע אדוני להם, וגם יד אדוני הייתה בם להומה מקרב המחנה עד תומם. ויהי כאשר תמו כל אנשי המלחמה למות מקרב Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torat Emet V'chayei Olam Nota B'tocheinu. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Yamdu haolim l'aliyah revi'it. For the third aliyah, those who are praying for healing for themselves, for the fourth aliyah, praying for themselves or a loved one. Last Shabbat, we went around. We're not going to do that this Shabbat. Part of the reason to do it is actually to invite people to speak the names out loud rather than whispering them. When you're asking for healing, you don't want to mumble. It's actually a petition in some degree. So to actually voice the names in real voice rather than saying it under their breath because we're embarrassed or whatever reason. So I invite you to say the names with some energy behind them. ברוך אדוני ברח לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדוני אלי לאמור, אתה עובר היום את גבול מואב ותמר, וקראת מול בני עמון, אל תצורם ואל תתקרבם, כי לא אתן מארץ בני עמון לך ירושה,
כי לבני לוט נתתי הירושה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Now pause, please say the names out loud. Mi sheberach avotenu Avraham, Yitzchak, v'Yaakov, v'imotenu Sarah, Rivka, Rachel, v'Leah, v'yivarech v'yirapeh et hacholim. Richard Sanchez, Lori Blitz, Rabbi Rachel Cohen, Helen Siegel, HaKadosh Baruch Hu Yimaleh Rachamim Lehem Lachzikam Ulrapotam Vayishlach Lehem Reira Refuah Shlema Min HaShamayim Refuat HaNefesh Refuat HaGuf B'toch Shar Cholim V'chazek Et Yedei HaOskim B'tzorchechem Shabbat Yimilizok Uvruha Kravo Lavo Hashtam B'Hagalav V'Zman Kariv V'Nomar Amen. Rifat Ziri Ne'eman Ki Ata Rofe Oman Rifat Ziri Ne'eman Ki Ata Rofe Oman Adroshi Shor Chalshi Veten Koach Lenafshi Veten koach lenafshi. Tamod. Shoshana Rezel Bat. Yishaya v'chana l'aliyah chamishit. Amen. Eretz Rephaim techashev afi, Rephaim yashvu lefadim, ve'amodim yikreu lahem zamzumbim, am gadol v'rav, ve'ram kanakim, vayashmideim Adonai mipneihem, vayirashum vayishu tachtam. Kasher asal livnei Esav hayushvim b'seir asher hishmid tachorim mipneihem vayirashum vayishvu tachtam ad hayom hazeh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torah emet Alam olam nata b'tochenu baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Yamdu. Nina Bat Avraham B'Sarah Zvi Zev Ben David Vela Lalia Shvi'it Shishit
Adonai Hambarach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Baruch Adonai Hambarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech olam. Asher bracha banu mikol ha'amim. V'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. והאבים היושבים בחצרים ארזה, כפתורים היוצאים מכפתור, ישמידון וישבו תחתם, קומו שאו ועברו את נחל ארנון, ראה נתתי בידך את זיכרון מלך חשבון האמורי, ואת ארצו החלרש, והתגר בו מלחמה, היום הזה אכל תת פחתך ויראתך על פני העמים תחת כל השמיים, אשר ישמעון שמעך ורגזו וחלו מפניך. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam, asher notan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten HaTorah. Yamdu. Yitzchak ben Hayim ve'Elisheva Gershom ben Refuah לעלייה השביעית. ברוך אדוני רק לעולם ועד. Baruch Adonai Hambarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. אמן. וישלח מלאכים במדבר כדי מות אל סיחון מלך חשבון, דברי שלום לאמור, אברא וארצך בדרך בדרך אלך, לא אסור ימין ושמאל, אוכל בכסף תשבירני ואכלתי, ומים בכסף תיתן לי ושתיתי, רק אברא ורגלי, כאשר עשו לי בני עשיו, היושבים בשעיר והמואבים, היושבים בהר, עד אשר אעבור את הירדן, אל הארץ אשר אדוני אלוהינו נותן לנו, ולא אהבה סיחון מלך חשבון העבירנו בו, כי הקשה אדוני אלוהיך את רוחו, ואימץ את לבבו למען תיטו בידך כיום הזה. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Let's rise. יתגדל ויתקדש מרבם, ועלמד יברח חירותי וימליך מלכותי, וחייכונו יום אחד ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבם בבורא לעלם עלל מעלמיה, יתברך וישתבח, ויפוהר ודרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי קודשה בריחו אלה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירם מעלמה ואמרו אמן. May be seated. Tamod Malka bat Harav Moshe Betzalel v'Rivka lamaftira. Baruch hu et Adonai Hamborach. Baruch Adonai Hamborach le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam,
אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אוכל בכסף תשבירני ואכלתי, ומים בכסף תיתן לי ושתיתי, רק ארבע ורגלי, כאשר עשו לי בני עשיו, היושבים בשעיר והמואבים, היושבים בהר, עד אשר אעבור את הירדן, אל הארץ, אשר אדוני אלוהינו נותן לנו, ולא עבר. סיחון מלך חשבון, העבירנו בו, כי הקשה אדוני אלוהיך את רוחו, ואימץ את לבבו למען תיטו בידך כיום הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Yamdua hang magmia bagolelet. Please rise. Mezot HaTorah asher Satoshi lifnei bnei Yisrael al pi Adonai beyad Moshe. Nigel he can lift that well because of all the healthy food he eats, says the leader of Hazzan. He's the founder and of Hazzan, which is doing incredible work around the environment and also sustainable eating and sustainability in the Jewish community. So if you haven't checked out their work or their retreats or anything they do, they've also been a part of our greeting initiative here and given us support. So we're very grateful for that. Malka will now read the third Haftarah of Rebuke on page 994. Sorry, page 1000. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim ורצה בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת בצדק. חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו יותם אחז יחזקיהו מלך יהודה. שימו השמיים יאזין ארץ כי אדוני דיבר. בנים גידלתי ורוממתי והם פשו אבי. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע עמי לא התבונן. אוי גוי חוטא עם כבד עוון זרע מרעים בנים משחיתים. עזבו את אדוני ניאצו הקדוש ישראל נעזור רוחו על מתוקו תוסיפו
רוע שאין בו מתום, פצע וחבורה ומכה טריה. לא זורו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן. ארצכם שממה, עריכם שרופות אש, אדמתכם לנתכם זרים אוכלים אותה, ושממה כמהפכת זרים. ונותרה בציון כסוכה וחרם, כמנונה ומקשה כעיר נצורה. לולי אדוני צבאות הותיר לנו שריד כמעט, כי סתום היינו לעמורה דמינו. שימו דבר אדוני קציני סדום, האזינו תורת אלוהינו עממורה. למה לרוב זבחיכם יאמר אדוני, שבעתי עולות אלים וחלב מרים, ודם פרים וכבשים ועתודים לא חפצתי, כי תבואו לראות פניי. מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי, לא תוסיפו אבי מנחת שווא, כתורת אויבה היא לי. חודש ושבת כרום מקרא, לא אוכל אבן ועצרה. חודשיכם ומועדיכם שנא נפשי, היו עלי לתורה, נלאיתי נשוא. ופריסכם כפיכם, עלים עיני מכם גם, כי תרבות תפילה הנני שומע. ידיכם דמים מלאנו, רחצו יזעקו, הסירו רוע מעליכם מנגד עיניי, חילו הריה. לימדו היטב, דירשו משפט, אשרו חמוץ, שבטו יתום, ריבו אלמנה. לכו נא ונברכך, יאמר אדוני. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, אם ידימו חתולה כצמר יהיו. אם תבואו ושמעתם, טוב הארץ תאכלו, ואם תמענו ומריתם, חרב תאכלו, כי פי אדוני דיבר. איך הייתה לזונה, קריה
ילין בה ואתה מרצחים. כספך היה לשיגים, צבאך מהול במים. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. יתום לא ישפטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. לכן נאום אדון אדוני צבאות אוויר ישראל, הוי אנחם מצרי וינקמה מאויבי, וישיבה ידי עלייך בצרור כבור שיגייך, ויסירה כל בדילייך, וישיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה. אחרי כן יקראי לך עיר הצדק, קריה נאמנה. ציון במשפט תיפדה, ושביה בצדקה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות. האל הנאמן האומר ויעשה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם. כי המלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני. האל הנאמן בכל דבריו, רחם על ציון כי בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני. משמח ציון בבניך. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך. במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו אור אחרים את כבודו. כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכפה נרו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני. מגן דוד. על התורה ועל אבותיו ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי, תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני. מקדש השבת.
want to say, just also in anticipation of tonight, that some of the imagery in our tradition, of course, here in the Haftarah, that Yerushalayim is considered a harlot. And this evening, as we read Eicha, we're going to see that woman once again appear alone and exiled and bereft. And particularly in light of what's happening in our country around understanding how structural and systematic sexism plays out, as well as what just was uncovered this week in the Jewish community about a well-known Jewish academic also now being fallen in the context of Me Too. I think it's really important that we don't let these images slide by as if they don't matter. That sacred texts breed sacred things, but that sometimes are unsacred. And that language and images that manifest them in our holy, beautiful Torah can also breed some very unholy images and very unholy understandings. And it doesn't make our tradition any less beautiful or less powerful, but it does mean that we're shaped and guided by those images, and they have impact on us in countless ways. And we shouldn't take that lightly. These images existed way before Me Too, and in some way they probably birthed Me Too. And so as we think about the images that we see in our Torah, in the Haftarot, and also in our Megillot, and particularly in Eicha, I think it's just something we should be paying attention to as part of our own rebuilding and honoring also in this destruction of what's fallen apart in our country. And this is at the core of, sometimes in the destruction or the falling apart, some profound things are disclosed. And I think this is one thing that not only we're dealing with in the workplace or how that manifests, but really how our country has been built on certain assumptions in our tradition too. So I offer that not to in any way discredit our sacred text and tradition, but to awaken it. And one of the blessings we have actually is that we have an interpretive tradition, and that what was uncomfortable for the rabbis, they then birthed into new stories. It's our responsibility, I believe, to birth those new stories out of the discomfort, but by making new stories, we expose the brokenness in the text. So I offer that as we move into this evening particularly, and the reading of Eicha. Page 183, Seder Achnasat Torah. יהללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל, עם קרובו, הללויה, הללויה. מזמור לדוד. כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים. כל אדוני שמן אדוני את ארצי הלבנון. וירא קידם כמו עגל
לבנון וסיריון, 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 כמורמר רמי. קול אדוני קוצב להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, קול אדוני יכולל הגלות. ויחשוף ירוק ומחלו, כבודו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. It's high in דרכנו וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו. May be seated. Shabbat Shalom. We want to say Mazal Tov to Michael and Caitlin Cooper on the birth of their daughter Violet, and let's extend a Mazal Tov to her grandparents who are also members, Liz and Jay, and her aunt, uncle, and cousin, Ariana, Eric, and Maisie, to the Cooper clan Mazal Tov. We also want to extend our condolences to Sandy Chaitin on the death of Marty Rosenblatt, her husband, who they're long time members here and have contributed in many ways to this community. We'll miss Marty a lot. And we extend our condolences also to Sarah Pasternak Levine and Matt Levine and their children Mimi, Max, and Joe on the death of Sarah's father, Richard Pasternak. And we also mourn the death of Estelle Burton, who was a longtime member and used to sit in the front row, I said last night, and she hasn't been able to be here because she's been ill for a while, and so we'll miss her. It's membership season. Please renew your membership. And if you'd like to sponsor a light kiddush in the summer, we're having light kiddush in the reception, so everyone's welcome to go to the reception hall. You might also notice that the second bathroom is now back up and running, so there are many more stalls. Mazal Tov and Yasher Koach to all the people that made that possible. Women are still invited to the other one, but if you... Oh, the women do. Tonight is Tisha B'Av. We'll be gathering at 9:15 here. Please bring a flashlight for the reading of Eicha, which is done in dim lighting, and tomorrow morning with the reading of Eicha. Tomorrow morning services are at 9:30 in the chapel. Followed by a teaching, contemplative teaching with Marcelo from Destruction to Rebuilding, a mindful path to resilience, which will start at 11. And then at 5:15, I said the wrong information is here, Rabbi Michael Bueno will be teaching on the impact of destruction in anticipation also of Mincha, which is at 6:30 with Talit and Tefillin. During the course of Tisha B'Av, you'll see that there will be postcards that you can sign to send to Tom Decker, who's the head of ICE New York. This is
particularly on Tisha B'Av, a lot of Jewish communities are marking not only the notion of destruction, but exile and separation, which is happening in our country in very profound and deep ways between parents and children. And Deborah, who is in sanctuary at SPSA with her daughter Berenice, is separated from her husband and her son. And these postcards are pleading for a stay of deportation. So throughout Tisha B'Av, you can sign a postcard. There are also a number of other things that you probably received in the email yesterday. I want to point out and just give a little brief, I said this last night, but the other piece that was in the email was that there are 5 women of the Upper East Side who decided that they could have an impact on the reunification of parents and children. And so they started by bonding out paying the bond for one woman, and then actually paying and driving her to get her to her child. And they were successful with that reunification, and they just decided they were going to do one at a time. Rabbi Stephanie Colin on the Upper East Side, who's a colleague and a friend, decided this is actually can be made larger, like this can go national, and particularly faith communities could take that responsibility. It's not actually a responsibility, it's just the commitment to try to raise the money. And so we're on our woman. Our mom is Anna. She's the 10th mother who has been trying to be bonded out now. And so the GoFundMe campaign is a $25,000 campaign. As far as it was yesterday, I think they were over $8,000. And so we sent the GoFundMe campaign to our community in order that we can raise the money that will go to her being bonded out, to pay the bond for her to be released, and then that she can be reunited with her child, who's actually with other family members in the country, and to help support pay the transportation. We won't get our money back. And so one by one, our country didn't take responsibility for what it meant to separate parents from children. They don't even know where children are in many of the cases. And one by one, faith communities like ours, Central, Beth Elohim in Brooklyn, are all trying to be a part of the effort one by one, so in small, as Tobias said, in small ways, which have big impact. So I invite you not only to contribute yourself, but also to spread it with your family and friends. The quicker we raise the money for one, then there'll be a mother 11 and a mother 12. It's not our typical practice, I want to say this, to raise money outside of, so many people come to us asking for us to raise money for them. This is not our general practice. We have many needs in the community, and many of the money that we raise internally goes to support many things that happen here, like the homeless shelter and the lunch program, and to help many people, in addition to our discretionary funds, which support people who are in need of money in very acute situations. But this is a case we felt like it was important to be part of a larger effort. And so I actually don't think it compromises anything about what we're doing as a community, nor it feels like people are desperate to help. And the more we give and we see the impact, the more we'll be able to raise the money to do the things we need to do. Did someone ask? I heard someone say. Oh, we should say a yasher koach to these 5 women. It's also a great example of when 5 people decide to put their brains together to make one impact, and then how it can be catalyzed to make much larger impact. And Auburn Seminary is going to be part, from what I understand, they're trying to build the platform so it won't be just like me reaching out to Stephanie saying, how can we be a part of it, but that there'll be actually a website to make it happen. Musaf on 184. Oh, and I didn't say Don is here this Shabbat. He's a new Abba. So Siman Tov, U'Mazel Tov, U'Mazel Tov, Siman Tov, Siman Tov, U'Mazel Tov, U'Mazel Tov, Siman Tov, Siman Tov, U'Mazel Tov, U'Mazel Tov, Siman Tov, Ye'enu.
טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו. His baby's name is, you want to say? Yeah, baby's name is Yuval Bela. Yuval means brook in Hebrew, and it's also, there's a character in Bereshit called Yuval. He is considered the father of all musicians. And Bela for Catherine's beloved grandfather, who was an immigrant to this country and had to change his name from, he was an immigrant from Hungary and had to change his name from Bela to Albert. And, but to the family, he was always Bela. And she promised him that one day when she has a child, she will name that child Bela. And she didn't know the road would be so complicated, but we made it, and so we spell it a little differently than the Hungarian. We spell it B-E-L-L-A. It also means beautiful. So the name represents the love of music that our families have, and also love of tradition, and also honoring immigrants who come here and can maintain their traditions. Mazel tov. Please rise. Chatzi Kaddish, page 184. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דברה כאילו וימליך מלכותה, וחייך וביומך ובחיי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן, יש מרבה מברך, לעלם מעלמיה יתברך. יתפאר יתרומם יתנשא ויתעלה שמר קודשא ברכו לעלמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ועלמא ואמרו אמן. Page 185. ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים בקוני הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ויהבה מלך עוזר וקדמוש ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אמן. אתה גיבור אלוהים אדוני בחיי ביתים אתה רב והושיע מוריד אתה מכלכל חיים מחסד מחיי ביתים ברחמים רבים סומך נופלים רופא חולים ומטיל אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל כברות וידום מלך ממצווך מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני בחיי המתים. אמן. נריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איה מקום כבודו לאומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפנה ברחמים ויחון עמם יחד עם שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל
Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hu Eloheinu, Hu Avinu, Hu Malkeinu, Hu Moshienu, Vehu Yashmienu, Berachamav, להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. אדוני לעולם אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגיד לך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני, האל הקדוש.
Kaddish Shalem, page 203, you may be seated. אמן. יש ורבה מברך, לעולם ולעולם ויעמיה יתברך. משתבח מתפואר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמי קודשה. אמן כל ברכתה ושילתה תושבחתה ונחמתה דמירם ואלממים ידעו. אמן. תתקבל צלותינו ובאותינו נאכל ישראל קודם הבואו נשמע ויאמרו אמן. אמן. יש לה ברם ושמעי וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו. אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. And Kelohenu, page 204. En Kelohenu, en Kadonenu, en Kemalkenu, en Kemoshienu, quien como nuestro Dios, quien como nuestro Señor, quien como nuestro Rey, quien como nuestro Salvador. No del Elohenu, no del Adonenu, no del Malekenu, no del Moshienu. Bendito nuestro Dios, bendito nuestro Señor, bendito nuestro Rey, bendito nuestro Salvador. Atahu Elohenu, Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu, Atahu שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת לנו יוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שירות השמיים ויוסף אלוהים. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו All those marking a yard site or all those in mourning, please remain standing. Page 207, Mourner's Kaddish. Yitzgadal v'yikadash shmei Rabbah, be'alma divrach yiruteh v'yanlich malchuteh, b'chayechon u'yomechon u'chayei d'chol beit Israel, ba'gala u'bizman karib v'yamru amen. Yehei shmei Rabbah barach le'olam omei almaya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה
בחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. Adon Olam, page 211. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו אם לא נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה ותפארה והוא אחד ואין שני להשאיר לו והגבירה בלי ראשית ובלי תכלית אלוהות והמשרה והוא אלי וחי גואלי בצור חבלי בעת צרה והוא ניסי ומעושי מנחושי ביום אחד וידוע גדולי בעת נשען בעינה ואמרו בי גבייתי אדוני לי ולא יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום וישם לך שלום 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 וישם לך שלום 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 וישם לך שלום. Shabbat Shalom, light Kiddush in the reception room.